מישהו, אבל אם מישהו בכל זאת מנסה, אבל אם מישהו מנסה לצאת דרך קיר, אולי זה בגלל שהוא מאוד חכם. יש אופציה כזאת. יש אופציה כזאת. נו. אבל אתה, עובדתית, היום, בתאריך הזה, בשעה הזאת, תראה מישהו שאומר לך, בוא תצא דרך קיר, אתה תחשוב שזה חכם או טיפש? את האמת, מה תרגיש? כאילו יש מקום מסוים, יש מקום מסוים. עכשיו תגיד למישהו, אני רוצה לשתות מים, אגיד לך, הלך לקיר, תעשה ככה 100 פעמים בעצם מים, אז אתה חושב שאומר לך דבר רחב או טיפשי? עכשיו, ממשית, עובדתית. הייתי אומר שזה לא נראה לי שזה חכם, אבל לך תדע. באמת? אם עכשיו מישהו אומר לך משהו, אתה אומר שלא נראה לך שזה חכם, ולפי מה אתה מחליט שזה לא נראה לך שזה חכם? לפי הניסיון שלי. ואיך אתה מחליט אם זה חכם או לא? מה הניסיון שלך? הניסיון שלי, שלי אישית וגם מה שראיתי, או מה שאני יכול להקיש. ומי אומר שאתה צריך ללכת לפי הניסיון שלך? אולי הניסיון שלך שבוי? כן, אבל לפי זה כאילו... ככה אני מקבל כל ההחלטה שלי. כי אם אני... אתה זוכר מה אמרתי לך קודם? אז לא, אני אומר, אני... כי אם אני לא... אני אקבל החלטה. אז מה יקרה? אז אתה כבר תוכל לקבל החלטות, נכון? נכון. לא אמרתי לך קודם, שאני לא שואל איך אתה מקבל החלטות. ושאלתי למה אתה חושב שזה חכם וזה טיפש. אני כבר ידעתי שאתה תגיע לזה, ואמרתי לך מראש, אני לא שואל, תגיד לי, טוב, אז איך אני אדע מה להחליט? הלאה, נשאל שאלה אחרת. לפי מה אתה חושב שזה חכם וזה טיפש? כי זה חכם וטיפש, זה גם נפגש אם זה נכון או לא נכון. ואיך אתה מחליט אם זה נכון או לא נכון? ואני מחליט לפי נכון או לא נכון. ואיך אתה יודע שזה נכון או לא נכון? לא, אתה מבין מה זה, למה זה נכון? ואיך אתה יודע אם זה נכון או לא נכון? לפי ניסיון העבר שלי. לפי הניסיון שלי. ואיך אתה יודע אם ניסיון העבר שלך נכון או לא נכון? האם אתה מבין שכל מה שאתה אומר לי, גם משוגע יגיד אותו דבר, נגיד לפי ניסיון העבר שלי, הרי גם משוגע, באמת משוגעים, גם הוא יש לו ניסיון העבר. גם הוא בעבר עדפו אחריו שדים, מרביצו לו, ויש לו ניסיון העבר בכל דבר. אני אומר לך על סמך ניסיון העבר שלי, אם קוראים תהילים יורד גשם. יש לו גם ניסיון העבר. אתה מכיר משוגע שלא מדבר כמוך? אתה חושב שרק אתה יכול להגיד על סמך ניסיון העבר, והמשוגע לא יגיד על סמך ניסיון העבר? אני שואל אותך, המשוגע לא אומר על סמך ניסיון העבר? שאלתי שאלה. יכול להגיד, יכול להגיד. יפה. אז זה שאתה אומר לי, אני אשמח לישון לאחר. אבל זה לא אומר כלום. יכול להגיד, אני לא יודע מה אני אגיד. כן, יכול להגיד, אני דווקא שומע אותי. יגיד אותו דבר, נכון? גם הוא שמשקר אומר לך, אני אשמח לישון לאחר. נו. כן. כאילו זה מביא אותי לקונפליקט, כאילו שאני כאילו חי בצורה כזאת. מה אתה שונה מכל משוגע? זה השאלה שלי אליך. פעם חשבת שכולם משוגעים חוץ ממך? היום אתה גם חושב שכולם משוגעים חוץ ממך. עכשיו אני שואל בעיקרון, מה אתה או כל בן אדם שחושב שהוא חכם, מה הוא שונה מכל משוגע רגיל? מה ההבדל? הרי גם המשוגע אומר שהוא צודק, מאותו סיבות. לא יודע, אותו סיבות. אותו סיבות. רק איזה סיבות אחרות? יש גם ערכים להגיד. להגיד, השוגע הוא לא יכול לשמור על עצמו.
לשמור על החיים שלו. כן. אולי הוא שומר על עצמו יותר ממך. בפועל. ומי מחליט שלשמור על עצמך זה יותר חכם? אולי זה יותר טיפשי. אני רואה איפה שאתה עומד, אני מושך את הרצפה מלמטה. אתה מבין מה אמרתי עכשיו? כן. אני רואה איפה אתה עומד, אתה אומר, לא, אבל הוא לא יודע לשמור על עצמו. אז אני מושך את זה, אומר, רגע, רגע, אולי לשמור על עצמו זה טיפשי. לפי מה החלטת שמי שיכול לשמור על עצמו בעיניך, כי זה גם בעיניך, אולי הוא שומר על עצמו יותר ממך. אתה אומר, לא, אבל הוא נגיד נפצע. אוקיי, ואולי אם הוא נפצע, זה יותר טוב. אבל למה הוא נפצע? למה הוא לא שומר על עצמו? כי הוא עושה את מה שהוא רוצה בלי לדאוג, בלי לשמור על עצמו, נכון? עכשיו, המשוגע יגיד, איך אני יודע שאתה משוגע עליך? הוא יגיד, כי הוא יותר מדי שומר על עצמו. הרי המשוגע שלו סימן הפוך. איך הוא יודע שהוא חכם ואתה משוגע? הוא אומר, איך אני יודע מי משוגע? לפי מי ששומר על עצמו יותר מדי ולא אכפת לו מה הוא רוצה. המשוגע אומר, אתה יודע מה זה החוכמה האמיתית? לעשות את מה שאתה רוצה בלי לשמור על עצמך. ואתה, המשוגע השני, אומר, לא נכון, אתה יודע מה זה חוכמה אמיתית? שאתה שומר על עצמך, ואפילו אם אתה רוצה לעשות משהו, אתה לא עושה כדי לשמור על עצמך. הוא אומר שהעיקר זה לעשות מה שאתה רוצה, גם לא שומר על עצמך. נגיד, תיקח נגיד משוגעים, הוא רוצה לעבור את הכביש, הוא עובר את הכביש, לא פעם שיש מכוניות, נכון? עכשיו, אתה נושא משוגע. הוא אומר, אתה משוגע. למה אני משוגע? איך אתה רוצה לעבור את הכביש? תעבור. מה אכפת לך שיש מכוניות? לא, אבל אם אני אמות, אומר לך, אבל אם תמות, אולי תרגיש רע. אבל אם אתה רוצה לעבור את הכביש שלא עובר אותו, אתה בטוח מרגיש רע. אתה צריך ללכת לפי מה שאתה רוצה, מה אכפת לך מה יקרה? אתה אומר לו, לא, אתה צריך ללכת לפי מה שיקרה, לא לפי מה שאתה רוצה. זה שכל וזה שכל. עכשיו איך אתה מחליט שאם הוא לא שומר על עצמו הוא משוגע? אולי הוא יותר חכם. אבל נגיד יכול להגיד שהרגע לא יספיק להגיע אליי. כן. אני יודע, שזה לא סביר שהוא... מה עדיף? יום אחד לעשות... מה עדיף? מה עדיף? מה עדיף? יום אחד לעשות את מה שאתה רוצה ובסוף למות, או לחיות 100 שנה ואף פעם לא לעשות את מה שאתה רוצה. מה עדיף? בתופעה מסיימת, אבל יש תופעות מסוימת. אם יש בן אדם שהוא אומר, אני עושה את מה שאני רוצה, ואם אני אמות, אני אמות. ויש בן אדם שאומר, לא, אני לא רוצה למות, ולכן אני לא אעשה את מה שאני רוצה, אני 100 שנה, העיקר שאני אחיה כמה שיותר. מי מחליט מה עדיף? אולי עדיף ההוא שעושה את מה שהוא רוצה. כך נגיד, אתה מבין את השאלה? אתה מצליח לראות את מה שאתה שאלה? כן. כך נגיד ילד אוטיסט. אתה אומר שהוא משוגע או חכם? משוגע. משוגע. למה משוגע? כי הוא לא יודע לדבר, כי הוא לא יודע לתקשר עם אנשים, נכון? כן. אולי הוא יותר חכם ממך. הוא כל כך חכם. שהוא לא רוצה לדבר עם אנשים בכלל. הוא מתעלם מהם, הוא זלזל בהם. בתת תקודה שלו, שלו הכי חכם בעולם. הוא רק לא, לא ברמה שלך. רגע, רגע, אפשר להגיד אולי כל מיני דברים, נכון? כן, זה אולי. נכון? שאלה מה... נכון. השאלה מה נכון. אני מסכים איתך, השאלה איך נדע מה נכון. השאלה היא, למה אתה עכשיו חושב, אם אני עכשיו... לפי הניסיון, לפי ה... אם אני עכשיו מביא לך דוקטור שנותן הרצאה באיזשהו, ופתאום בא מישהו אוטיסט, ועולה לבמה, מתחיל למנמל בג'יבריש. מה אתה אומר? זה כנראה משוגע. נכון. אולי לא, אולי הוא כל כך חכם, שהוא יודע שאתה צריך לשמוע את הג'יבריש הזה, הוא בא להציל את נשמתך, והוא אמר, אני מוסר את נפשי לעלות לבמה, ולדבר בג'יבריש בשביל לתקן את נשמתו של השומע, והדוקטור הזה הוא בכלל השטן, והוא מנסה לחשף אותך בדיבורים החכמים שלו. אולי אתה בכלל חבורה של משוגעים, וההוא שעולה לבמה ומדבר בג'יבריש, הוא בכלל מדבר בשפה הרחמה. אולי אתה צריך להגיד לו, כן, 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 מה אמרת? שהוא יסביר לך את הג'יבריש שלו, עד שתבין את השכל שלו. אז אתה עולה לבמה, ואתה אומר לו, אתה אומר לבן אדם שעל הבמה, אתה אומר לו, תסביר לי למה התכוונת, תסביר לי, ואז הוא אומר לך, ואז הוא מסביר את עצמו עוד פעם בג'יבריש.
אז אתה אומר לו, לא הבנתי, לא הבנתי, תסביר לי, תסביר, הוא מסביר את עצמו פעם ג'יבריש. אתה אומר, עזוב, זה משוגע, הוא לא מסביר את עצמו. אולי הוא מאוד חכם ואתה לא מבין, אתה... הוא מסביר לך, רק אתה כל כך טיפש, שאתה לא מבין מה הוא אומר. כן, בסוף יש תקני מידה ש... שלי. ש... שמה הוא אומר? שאומר, אם זה ככה זה חכם, ואם זה ככה זה משוגע. לפי המציאות, לפי הניסיון. לפי המציאות, לפי הניסיון. עכשיו פה, שם, אולי ככה, לך תדע אולי. כן, כן, ומי אמר, אולי הפוך, אולי בדיוק מה שאתה אומר, אולי זה בדיוק הפוך. מה רלוונטי? עכשיו עובדתית, מה בן אדם, שמדבר בג'יבריש, לפי מה החלטת שהוא טיפש ולא חכם? אולי הוא כל כך חכם, שאתה לא מבין את מה שהוא אומר מרוב שהוא חכם. נגיד, אבל האופציה הזאת היא... מבחינתי לא יכולה, לא קיימת, זה בתיאוריה, בסדר. זה מה שתיאורטי. למה תיאורטי? למה זה לא יכול להיות? כי בכלים שיש לי כרגע, אני לא רואה את זה. ומה הכלים שלך? ברור, כי אתה משוגע. זה בדיוק מה שאני מנסה להסביר לך. תראה, רבי נחמן, בספר ליקוטי מוהר"ן אמר שהמשיח הוא יותר חכם מכל החכמים בעולם. אבל מצד שני הוא אמר שהעולם יחשבו שהוא יותר משוגע מכל המשוגעים בעולם. הוא הרבה פעמים דיבר על זה שהחכם האמיתי, אנשים חושבים שהוא משוגע, זורקים עליו אבנים, אומרים זה משוגע, זה פסיכי, זה התחרפן, הוא השתגע, אין, אני אעבוד לו. אבל הוא החכם האמיתי, רק הוא כל כך חכם, שהוא בעיניך שאתה משוגע, הוא נדמה בעיניך כמשוגע, למרות שהוא חכם בחוכמה שאין חוכמה למעלה ממנה. אבל זה הכלים שיש לי, כאילו מה... אבל לפי מה אתה מחליט? ואי פותם הוא... הוא השיא ה... שלמות. נו, ואיך נדע באמת? תקשיב, השאלה ששאלת זאת השאלה הכי חכמה ששאלת לי פעם. לא, אני מתכוון להגיד כאילו בסדר, אולי... אם הייתי אומר לך, אם הייתי אומר לך... לפי כלים, ולפי כלים שלי אני שופט את המציאות. כן, כן, ואיך אתה מחליט עם הכלים האלה? יש בתיאוריה מגדלים... ואיך אתה מחליט עם הכלים האלה נכונים או לא? אם הייתי אומר לך שהגאולה שלך תלויה בכך שתחפש בתוכך את הדבר הכי משוגע שאפשר לחשוב בעולם, והוא התשובה לכל שאלותיך. יש בתוך אחד דבר שהוא משוגע שאין משוגע ממנו. בתוך אחד נמצא משהו משוגע ברמות שאין אפשרות להיות משוגע יותר בשום אפשרות. אבל אתה, והוא חכם ביותר בעולם, בתוך אחד. בתוך אחד יש מחשבה שהיא המחשבה הכי משוגעת שיש בעולם. עוד פעם, היא המחשבה הכי חכמה שיש בעולם עלי אדמות. המחשבה הזאת היא כל כך חכמה, כל כך טובה, שכל בן אדם בעולם שרוצה משהו, אם הוא יחשוב את המחשבה הזאת, אשר הוא יקבל את מה שהוא רוצה. יש בתוכך מחשבה שהיא כל כך רחמה, שכל מי שיש לו שאלה באיזה נושא בעולם, אם הוא יחשוב את המחשבה הזאת, הוא ישר ידע את התשובה. אז תשאל את עצמך, רגע, אז אם זה בתוכך, אז איך יכול להיות שאתה לא משתמש בזה? אלא מה? שלצערך הרב, אתה משוגע. אם אתה משוגע, ואתה כל כך משוגע גדול שגם נדמה לך שאתה חכם, ובגלל שאתה משוגע שחושב שהוא חכם, אז המחשבה הכי חכמה שיש בתוכך אתה חושב שהיא הכי משוגעת. ולכן אתה רחוק מהפתרון. תקשיב, אתה מבין מה אמרתי? כן. מה הבנת? מה שאני הבנתי... ואני לא מתבדח איתך. אני רק צוחק איתך. מה שאני הבנתי... כאילו יש משהו בתוכי שלפי דפוס התפיסה שלי כרגע שאני, אם אני מסתכל עליו, אני אתייחס אליו כמשוגע. ויכול להיות, או שזה לא יכול, אתה אומר, זה יותר מי יכול להיות. אני אומר לך שככה זה. אתה אומר, זה ככה זה. יש לי שאלה, אני רוצה שאתה חושב ותענה לי בכיף. כן. אתה חושב שאתה משוגע או חכם? באופן יחסי אתה חושב שאתה חכם, נכון? לא חכם, אתה יודע. אתה לא משוגע? אני לא משוגע, כן. אוקיי. יש לך מושג למה אתה רוצה לחיות ולא למות? אתה יודע למה? יש לך מושג מה אתה רוצה? יש לך מושג למה אתה רוצה את זה? לא.
יש לך מושג? באמת לא. נו, ואתה עוד חושב? תגיד לי, יכול להיות מישהו יותר משוגע ממישהו כמוך? כאילו, למה, מאיפה בא לך השיגעון לחשוב שאתה חכם? כאילו, הרי התשובה לשאלה הכי פשוטה אתה לא יודע. למה אתה רוצה את זה ולא את זה אתה לא יודע. מה ייתן לך שאתה רודף אחרי רצונות שלך אם אחרי שתרצה אותם, תמלא אותם, יהיה לך חסר עוד פעם, אתה לא יודע, נכון? אתה בכל זאת ממשיך לרדוף. זה נראה לך חכם? הוא שמנסה לצאת דרך קיר, אתה אומר, זה משוגע. אבל אתה שאתה מנסה לרדוף אחרי רצונות שלך כדי למלא אותם, ושאתה יודע מראש שאחרי שתמלא אותם יהיה חסר לך עוד פעם, זה חכם. אתה 70 שנה רודף אחרי הרצון שלך ואין לך מושג לאיפה זה מוביל בכלל. אתה חכם? אתה חכם? אתה לא... כן, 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 מה מספיק? יש לי מספיק שכה שאני... כן, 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 שמה, שמה, שמה... אני כן מצליח למלא את הרצונות שלי. אני כן מצליח למלא את הרצונות שלי. מילאת אותם עד היום. מילאת אותם, הצלחת למלא אותם. אתה כבר 40 שנה מנסה למלא אותם ועוד לא הצלחת. נכון? ממלא, מתרוקן, ממלא. נו, לוקח תדלי, ממלא, מתרוקן, לוקח תדלי, ממלא, מתרוקן, לוקח תדלי. אתה אומר, זה משוגע. לא? אם אני רואה רק מישהו שהולך לבאר, לוקח דלי מים ומדלי שחורים. אז הוא מגיע עד שהוא הולך, עד שהוא מגיע כאילו לאיפה שהוא צריך. המים נזלו, עכשיו אומרים לו, לך תביא עוד פעם מים. והוא הולך ומביא עוד פעם מים. אז אומרים לו, אבל מה זה נותן לך? אתה לא רואה שיש שחורים בדלי? אתה רואה שאתה אף פעם לא מצליח למלא את הבאר בצד השני? הוא אומר, לא, אבל מה זה משנה? אבל אני ממלא, הנה, מילאתי. אומרים לו, כן, אבל עד שתגיע לשם, אתה תראה שזה יתרוקן המים. מה זה נתן לך? הוא אומר, לא, אל תממל לי את המוח. מה, אתה לא רואה שיש פה מים עכשיו? אני הולך, לא, אני הולך. אם זה יתרוקן, אני אמלא עוד פעם. אומרים לו, אבל זה אף פעם לא יתמלא. למה אתה כל כך מתאמץ? אתה לא מבין שזה אף פעם לא יתמלא. הוא אומר, מה פתאום? אבל הנה, אני ממלא, ויש מים. אומרים לו, אבל יש פה חורים. עד שאתה תגיע לשם. מה היית אומר הבן אדם כזה? שהוא לוקח, יש אומרים לו, תמלא פה מים, הוא הולך לבאר, מביא מים, והמים יש חור בדלי. עד שהוא מגיע, זה מתרוקן. השאלה ממש דומה למשל. הרצון שלך לא אותו דבר. אתה בא למלא אותו, אתה עושה מלא מאמצים למלא אותו, ואתה אף פעם לא מצליח למלא אותו. הוא תמיד, כאילו איך שאתה ממלא אותו, תוך שנייה הוא מתרוקן עוד פעם. אתה אם אין לך שכל, אתה אומר, רגע, מה יצא לי מזה? אני כבר רודף אחריו, אני ממלא אותו, הוא מתרוקן. מי שמע להתאמץ למלא אותו. רגע, ואתה אומר שתינוק נולד, לא נשמח כי הוא ימות? זאת אומרת, נולד... שלמה המלך אמר את זה. שלמה המלך, שהכי חכם. זאת אומרת, טוב ללכת אל בית אבלים, ללכת אל בית משתה. האדם נולד, נוקע אמיתים, חיים למות. אמיתים לחיות. לא, בסדר, לא מבין, אבל לא, אני אומר, המשל לא יודע אם זה דומה לממשל, כי יש לך תחושות... הרצון שלך, האם אתה מבין? לא כל הזמן... אבל שמחה זה הדבר הכי משוגע שיש בעולם. כי זה שמחה לכלום. של אהבה, של שמחה, של סיפוק וכו'. יש לי שאלה, אם עכשיו היית רואה מישהו שהולך לבאר, מתאמץ... אבל הוא מלא, אבל הוא לא מפיק תועלת פה, מפיק תועלת לתועלת רגעית. גם הוא מפיק תועלת רגעית. נגיד, עושה חתונה, הוא שם... גם הוא מפיק, למה? לא נכון, לא נכון, לא נכון. גם הוא שהולך לבאר, הוא מחכה... כדי לשתות הוא שואל את המים, לא אני שואל כדי לשאוף. לא, הוא אומר לך, הוא אומר לך כדי למלא, לא כדי לשתות, אני אומר לך למה הוא ממלא, כדי למלא שם, בצד השני. אתה אומר לו, אבל אתה לא מצליח למלא, בכל מקרה, אתה לא רואה שעד שאתה ממלא, זה ה... כמו נגיד שיש, נגיד... בור השני מתרוקן כאילו, איפה שהוא ממלא מתרוקן לו? קודם כל בדרך מתרוקן לו, ודבר שני, כל פעם שהוא ממלא שם, עד שהוא הולך להביא עוד נגלה, שם זה כבר מתרוקן עוד פעם. אתה לא מצליח למלא את זה אף פעם. וכאילו מה שנקרא בור ללא תחתית. לא משנה כמה אתה מלא זה שרק. הרצון שלך הוא לא בור ללא תחתית? הוא לא בור ללא תחתית הרצון? כן, מבחינה מסוימת. ומאיזה בחינה לא? מהבחינה שיש לבן אדם מצבי עלייה. כן, אז למה לא? לא מצבי ירידה, מצבי עלייה זמן למצבי מילוי. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. אבל זה נגמר מתישהו? לא.
אז אני לא תחתית. כאילו זה למשך כמה דקות יש גאות, ואז עוד פעם יורד. אבל אתה מתאמץ, מתאמץ, אני רוצה להשיג כמה דקות של גאות. לא חייב בשביל מה, זה עוד מעט מתרוקן עוד פעם, בשביל מה אתה מתאמץ כל כך קשה? של הגאות? אה? של מצב הגאות? את כל המאמץ הזה להתאמץ בשביל כמה דקות של הנאה? את כל המאמץ הזה? את כל החיים האלה לעבור בשביל כל הזמן לנסות לרדוף אחרי הזנב? מה אני מנסה לומר? דבר שני, יש להם יש ברירה. דבר שני, יש להם יש ברירה. לא, דבר אין ברירה, אני רק אומר לך. מה אני מנסה לומר? שאם אתה תסתכל בעין אובייקטיבית על המציאות, אתה תראה שאין משוגע, כאילו, כל העולם הזה זה בית משוגעים אחד גדול. עכשיו, אני אומר לך, ואני חוזר ואומר עוד פעם, שבתוכך, לא בתוכי, לא בתוך מישהו אחר, רק בתוכך. איך אתה חושב שאני הייתי חכם איך שאני? בגלל שאני למדתי את מה שיש בתוכך. כמה אתה חושב שאני רוצה לפגוש אותך? למה זה עושה לי טוב? כי אני נזכר דרך שאני פוגש אותך במה שיש בתוכך. עכשיו, מה יש בתוכך? יש בתוכך משהו, מחשבה מסוימת, שהיא המחשבה הכי חכמה בעולם. כאילו, המשפט הקודם שאמרתי לך זה בעצם, איך אתה לא מבין שכולם משוגעים? כלומר, אתה לא ראית השיגעון של העולם, אתה לא יודע שכולם רודפים, אף אחד לא יודע בשביל מה, אף אחד לא יודע בשביל מי. אנשים בורחים למקלט והם לא יודעים למה. למה אתה בורח למקלט? כדי לא למות, אבל למה אתה לא רוצה למות? למה? אתה תמות בכל מקרה בסוף, למה כל כך פחד? עכשיו, אני אומר לך שבתוכך יש מחשבה מסוימת שהיא כל כך חכמה, שאם אתה תדע אותה, אתה בשנייה אחת הופך להיות חכם. ואתה יש לך תשובות לכל השאלות בעולם, ולא חסר לך כלום. ופחות ברגע אחד. אבל למה אתה לא יודע את התשובה הזאת? כי אתה כל כך טיפש, שלמזלך הגרוע אתה חושב שאתה חכם, והמחשבה הזאת היא גם באה לך כל בוקר מחדש. אומר לך, תקשיב לי, תקשיב לי. אתה אומר לה, עזוב אותך, את משוגעת, לכי מפה, אני לא מבין מה את מבינת לי במוח, אתה יודע מה שיגעון הזה, אני לא רוצה לשמוע ממנו, זה שקר, זה השטן, זה רוצה לאבד אותי, זה רוצה להשמיד אותי המחשבה הזאת. אתה רץ, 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 בלי לדעת לאיפה. המחשבה הזאת אומרת לך, תעצור, תקשיב רגע, אני אתן לך את התשובה. אתה אומר לה, לא, איזה תשובה, זה לא תשובה, זה בכלל שיגעון, זה לא פתרון בכלל הדבר הזה. עכשיו זה ישומע לך מטאפורי כזה, אבל המחשבה הזאת שבתוכך התקשרה אליי אתמול בלילה, וביקשה ממני לדבר איתך. אמרה לי, תקשיב, תעשה טובה לבחור. הבחור הזה רץ כמו סהרורי. לא יודע מה הוא בא, לאיפה הוא הולך. מה אם באת, לא יודע. למה בא לפה, לא יודע. לאיפה הוא הולך, לא יודע. מה המטרה, לא יודע. תעזור לו. אמרתי לה, מה לעזור לו? אמרה לי, תראה, אני מנסה לדבר איתו. המחשבה הזאת אמרה לי. אני מנסה לדבר איתו. הוא לא מקשיב לי. אמרתי לך, הוא לא מקשיב לך, אבל את כל כך רחמה, אם הוא רק הקשיב לך, הוא פתר את כל הבעיה. אמרתי, לא, הבן אדם הזה הוא כל כך חולה, אנוש. שכמה שאני מדבר איתו, הוא חושב שאני משוגעת, אפילו לא רוצה לשמוע בכלל מה שאני מחל לדבר איתו, עכשיו הוא בורח לנושא אחר. אז אמרה לי, מה אתה מציע? כאילו דיברנו בהרנטנצור, איך לעזור לך? אמרה, מה שגיבשנו תשורה, זה בוא ננסה לגרום לך, לך, לא לזלזל בדברים שנראים משוגעים. קודם כל, שדבר שנראה לך משוגע, שתפסיק לחשוב שהוא משוגע. בוא נתחיל מכך. ואז, ברבעות הימים, אחרי שתתרפא בשיגונך, ותתחיל לראות את החוכמה שבמשוגעים, אז תהיה לך את הזכות, בבוא היום תהיה לך את הזכות, שהדבר שנראה לך הכי משוגע, אתה תיקח אותו כאפשרי, ושאתה תחשוב עליו ברצינות, תראה שהוא פתח את כל הבעיות. ואני לא צוחק איתך. אתה הבנת מה אני אומר? כאילו זה לא סתם סיפור בשביל... לא, לא הבנת החלק האחרון. החלק האחרון. החלק האחרון אומר... המשפטים האחרונים. שכשאני שואל אותך למה אתה חושב שזה משוגע וזה חכם, זה בעצם לגרום לך להפסיק לחשוב על דברים שהם משוגעים.
כדי שתתחיל לקחת ברצינות את האופציות הכי משוגעות בעולם, כי זה ייתן לך את האופציה להתייחס ברצינות לאופציה הכי חכמה בעולם שנמצאת בתורך, ושבטעות אתה חושב שהיא הכי משוגעת. מה אתה מבין? אני מבין כאילו שההתייחסויות שלי לכל מיני תופעות שחלקה שאני מגדיר אותן כמשוגעות, זה גם חוסם את ה... אולי את ההבנה הפנימית שלי שקיימת אצלי, ההבנה שלי מסוימת, שאני כאילו מתייחס אליה כמשוגעת. יש שני דברים שנראים כמשוגעים. או שהם פחות חכמים ממך, או שהם יותר חכמים ממך. ולמזלך הגרוע, אתה לא באמת יכול לדעת אם הם פחות חכמים ממך או יותר חכמים ממך, כי אולי הוא שאתה חושב שהוא פחות חכם ממך, הוא יותר חכם ממך, וזה שאתה חושב שאתה נהיית יותר חכם, אתה בכלל נהיית יותר משוגע. יכול להיות שדברים שפעם הוא נראים לך חכמים והוא נראים לך משוגעים, זה לא כי נהיית יותר חכם, זה כי נהיית יותר משוגע. אתה מבין אותי? ובכל, אתה הבנת מה אמרתי? יכול להיות שדברים שפעם נראו לך משוגעים, אי חכמים, ואום נראים לך משוגעים, זה לא כי נהיית יותר חכם, זה כי נהיית יותר משוגע. אתה פשוט התדרדרת, השתגעת, השתמשה עליך דעתך, ולכן זה נראה לך שזה משוגע ולא חכם. אתה מבין? כן. מה אתה מבין? אבל יש חוקי שכל. נכון. ולמזלך הגרוע, אתה השתגעת, אבל שכחת אותם, ולכן דברים שנראים לך משוגעים למרות של חכמים. נכון שיש חוקי שכל, אבל אתה משוגע. האם אתה מבין שיכול להיות שאתה פשוט בתהליך להידרדרות, שכל יום אתה נהיה יותר משוגע מאתמול? יכול להיות. יכול להיות שגם יותר חכם מאתמול, יכול להיות שאתה משוגע מאתמול. נכון. אבל אתה לא יודע, כי אתה לא יודע מי בסוף החכם ומי המשוגע. עכשיו, אני מחותר מזה, לפחות תכיר בכך, אתה צריך להכיר בכך, שאם עכשיו אתה תפגוש מישהו שהוא חכם פי מיליון ממך, הוא יראה בעיניך כמשוגע. אלא אם כן, הוא יעשה איתך חסד, וידבר איתך בשפה שלך. אז אתה תחשוב שהוא חכם. זאת אומרת, אם החכם ביותר בעולם יעמיד, יתחפש כאילו הוא משוגע, וידבר איתך, אז אתה תגיד, זה חכם, זה חכם. אבל אם הוא ידבר איתך את החוכמה האמיתית שלו, אתה באותו שנייה תגיד, עזוב, זה משוגע בכלל, אין מה לדבר איתו, זה משוגע. אתה הבנת אותי? כן. מה הבנת? אתה מבין את ההיגיון שבזה? כן. הוא כל כך חכם, שזה נראה לך משוגע. וכמו בסיפור עם ההינדיק, אתה מכיר את הסיפור עם ההינדיק על הבן מלך שחשב שהוא תרנגול? כן. והחכם התחפש את תרנגול כדי לדבר איתו. נכון. אז הוא חשב שהוא גם חכם, הוא גם חושב שהוא תרנגול. וזה רק בגלל שהוא, זה כמו שיש אנשים, נגיד שאומרים לי, עזוב אותך, אנחנו לא מבינים, אנחנו מבינים יותר את ההוא שלומד אצלך. הוא יותר קל לדבר איתו, הוא מסביר את עצמו יותר טוב. הוא פשוט משוגע כמוך הרבה משוגעים, אתם מדברים את אותו שפה. כן אתה מבין יותר טוב. הספר הזה, נגיד להיות אלוהים, הוא ספר שנראה ספר משוגע על פניו. למה? כי הוא, אין לו הרבה לבושים, אין לו הרבה צמצומים. תבין, אבל יש ספרים שכאילו אתה לוקח משהו מאוד חכם, מעקם אותו, מסובב אותו, הופך אותו למשוגע, ואז אתה מביא, זה חכם, זה חכם. לא, זה לא חכם, זה משוגע כמוך, לכן זה נראה לך חכם. אתה מבין מה אני מנסה להגיד לך פה בכל השיחה הזאת? השיחה הזאת התחילה במקום אחד ועברה למקום אחר. מה אתה מבין אבל? אני מבין שכאילו מה שאני מבין ומה שאני לא, מה שאני לא מבין, מה שיכול להיות שמה שאני נראה חכם בעיניי הוא בעצם, כי הוא קרוב, אם נניח שאני טיפש נגיד, יש אפשרות כזאת. אפשרות? כמה סיכוי? מה? כמה סיכוי? לא יודע. אה?
כמה? 2%? 0.5%? או 50%? או 99%? אוקיי. עכשיו, אז בהנחה הזאת, אז מה שפה... האם יכול להיות שכל מה שאתה חושב זה הכל לא נכון? האם יכול להיות שאתה כל כך משוגע, עד כדי כך שכל מה שאתה חושב, חשבת ותחשוב בפעם, הכל שקר? האם יכול להיות אולי, אני אביא לך תיאוריה הכי מוזרה, שאתה כל כך חולה, אולי, אני אומר אולי, שכל כך משוגע, שכל מה שאי פעם חשבת, גם בגלגולים הקודמים, כל מה שאתה חושב, כל מה שאי פעם תחשוב גם בגלגולים הבאים, כל מה שאתה אפילו יכול לחשוב, הכל זה רק שיגעון אחד גדול. ושהאמת האמיתית, אתה אף פעם לא יכול לדעת אותה. אבל אולי כל מהמחשבות שלך כולם זה שיגעון. יכול להיות כזה דבר? יבוא יום, שכשאתה תשמע את מה שדיברתי לך היום, אתה תבין מה אני מדבר לך. כי עכשיו אתה לא מבין מה אני מדבר איתך, אתה מבין בערך. יבוא יום שאתה תבין מה אני מדבר איתך. ביחס לאין שכל, כל מה שחשבת, כל מה שאתה חושב, כל מה שאתה יכול לחשוב, כל מה שאתה חשוב בפעם, זה הכל שיגעון. ביחס לאין שכל. וכדי להגיע לאין שכל, זה בעצם אומר להתנתק לגמרי מכל מה שאתה חושב. הכל להתנתק ממנו, כל מה שאתה בטוח, כל ההיגיון. כל מה שנראה לך שיקול דעת, כל להתנתק ממנו, הכל, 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 למחוק עד הנקודה האחרונה. אפילו מספיק שיש לך נקודה אחת שנראית לך הגיונית, אתה בבעיה חמורה. אפילו שאתה חושב שיש דבר כזה חכם, זה גם בעיה. בסופו של דבר, תהיתי? כן, כן. בסופו של דבר, התשובה לכל השאלות היא, מה התשובה? שאין הבדל בין יש לאין, צורך העניין. עכשיו, אם תנסה להבין מה זה אומר אין הבדל בין יש לאין, אתה תראה שאתה לא יכול בהיגיון להבין כזה דבר. כי זה הדבר הכי משוגע שיכול להיות, שאין הבדל בין יש לאין. איך זה יכול להיות? זה יש וזה אין. עכשיו, זה כאילו משהו שהוא לא הגיוני בעיקרון, או משהו שהוא הכי לא הגיוני, כאילו, הדבר הכי לא הגיוני בעולם הוא התשובה לכל השאלות ההגיוניות. עכשיו, אם הבן אדם מזלזל בדברים שנראים לו לא הגיוניים, אז הוא, לא אז הוא נאחז בשיגעון של עצמו, ואז הוא לא מצליח לצאת מהלופ. אתה מצליח להבין מה אני אומר? כן. אבל יש לי אפשר שום. הרי בכל זאת אני עושה כאילו דברים מסוימים, הבנות מסוימות. מנסה להבין דברים, להרגיש דברים וכו', נכון? שאני חושב שהם יותר נגיד אמיתיים, יותר רוחניים וכו'. השאלה היא איך אני... יודע. הרי אם אין לי קנה מידע, אז אין לי גם יכולת להתקדם כאילו. כאילו, אז איך אני כאילו... אולי... איך אני משווה? הרי ההתפתחות היא לא השוואתית. אולי הדבר הכי טוב שיכול לקרות לך בחיים... זה מה לשאול? אני מבין, אבל אני אומר אולי... הדבר הכי טוב שיכול לקרות לך בחיים אי פעם... ושתפסיק לרצות להתקדם. אולי הפתרון תמון בכך שתחשוב מחשבה מסוימת שהיא תגרום לך שאתה לא יכול יותר להתקדם. יכול להיות. אתה בטוח שצריך להתקדם, ואתה אומר, אם אני אז איך אני אתקדם? אולי אתה לא צריך להתקדם, אולי אתה כבר נמצא במקום הנכון, אולי תפסיק להתקדם, אתה כבר הגעת, למה אתה מתקדם? היה אחד שהגיע ואמר אני רוצה להתקדם, אמרו לו איך אתה רוצה להתקדם, אמרו לו אמר להתקדם קדימה, אמרו לו אבל למה, אבל אתה במקום שלך, אמרו לו לא, אני רוצה להתקדם במקום, אמרו לו טוב תתקדם, הגיע עוד פעם לאותו מקום, אמרו לו טוב תישאר,
אמר להם, לא, אבל אני תקוע במקום. אמרו לו, איזה מקום? אבל אתה הגעת לאיפה שאתה רוצה להגיע. אולי אתה כבר הגעת לאיפה שאתה רוצה להגיע, וזה שאתה מנסה להתקדם, זה עצמו הבעיה. מה שאני בא להגיד, שהדרך שלך, ועכשיו אני אתן לך הפוך, הדרך שלך להתקדם, זה לדי שאתה פותח את הראש שלך למחשבות שנראות לא הגיוניות. כי ההתקדמות הגדולה יותר, היא בדברים שחייב להיות שהם יראו לך לא הגיוניים. כאילו החכם יותר ממך, מחויב שהוא יראה פחות בעיניך כמשוגע. גם הוא שפחות חכם ממך נראה בעיניך כמשוגע. עכשיו אני אומר לך, שאם תתקדם מספיק רחוק, אתה תגיע למצב שאתה לא תבדיל בין חכם למשוגע. לא תבדיל בכלל למה, כי אתה תבין שחכם ומשוגע זה רק דבר סובייקטיבי ביחס למוח, ביחס לתפיסה, ביחס לשכל. אבל אם אתה תצליח לראות את השכל מבחוץ, אז אתה תבין שכל המחשבה שאתה אומר זה חכם זה משוגע, זה עצמו שטות אחת גדולה. וגם מה שאמרתי עכשיו, גם זה שטות אחת גדולה, כי גם זה עצמו נובע מהשכל. הבנת מה אמרתי? מה הבנת? כאילו גם בסופו של דבר אני צריך להתפטר גם מהחלוקה הזה של זה חכם זה טיפש. גם המחשבה הזאת. וגם להיפטר במחשבה, כלומר אתה צריך להיפטר במחשבה. הבנו? הבנו? רגע, שנייה, דבר. אני רוצה לחדד את מה ששאלתי, אבל לא גם הבנתי. אבל זה כאילו יוצר את זה... כשאתה אומר לא לגמרי הבנתי, זה נובע מזה שאתה מפריד בין הבנתי ללא הבנתי. כן.